בוקר טוב, בקיצור למיכה. נראה לי ככה, אחי. אבל לקחתי את חליפת... עוברים שים ארבע על ארבע, אני אחריך אל תדאג תעבור שאני אראה רק איפה העומק לא אחי, עברתי בוץ בחשבון שהיום אנחנו רטובים, אחי. היום אנחנו רטובים. אני אומר כך בחשבון שהיום אנחנו הולכים להיות רטובים. אני חושב, אם תיקח את השמאלי, אתה עובר. בוא ננסה, אם אתה לא עובר, אז גם אני לא עובר. שמאלי, שמאלי בגז אבל, בגז, בגז אתה עובר אחי כן אני כן, אני חושב שכן סע בגז גבוע, סע גז גבוע חבר'ה יש פה מצד מיכה זלזול ברפטור חבר'ה, זלזול ברפטור יש פה מיכה מזלזל ברפטור, חבר'ה מה תגידו? מה תגידו למיכה שהוא ככה מזלזל בה? דווקא שבילים האלה לא נסעתי מה, אין המשך? אז צריך לראות משהו אתה רוצה ניסה לכיוון הרזבל? לא, לא אכפת, אחי. מטיילים. אז בוא להרד... להרד דבר, חבר'ה. השתנו התוכניות.
עכשיו אנחנו נצא מהאזור הזה, כבר לא לך בוץ, יהיה לך עוד צעד. אני פשוט עברתי כבר פה, אז אני מכיר את ה... ראית? אני מכיר את השביל. ונצטרך אחר כך לחזור את זה. כן. אין דרך אחרת? אנחנו יכולים למצוא טק, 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 לא נראה לי. חכה, יהיה לך עוד בוץ, מיכה כפר. איפה? זה רק ההתחלה. בוא נגיד לו, זה לא התחלה, הזבל עברנו, הזבל הגדול עברנו. אחלה כלי חבר'ה, אחלה כלי, באמת, נשבע לכם, כל כך נהנה מהדבר הזה. אתם לא מבינים? כמה אני נהנה מהדבר הזה. תראה את הים, אחי.
מה קורה, חבר'ה? יו, דימו! מה המצב? טוב, מונה? למה לא, אחי? בכיף, מה? תראה, אתה מרביטל? בטח. איפה? באר יעקב. למה? מאיפה אתם? פה מהלשרה. פה מהאזור? תראה, ה-S שאתה מפרסם. ביורי. יש כבר חדשים. בדרך. יש בדרך חדשים. מה קורה, חברים? מה המצב? כל בסדר? איזה מגניב. בואו נקרא. שמרו על עצמכם. חבר'ה, חשוב מאוד לתת יחס לאנשים. כשבן אדם מחייך, הוא לא כועס עליך. הוא לא יגיד שאתה באת עכשיו ועושה לו רעש וזה וזה. תעצרו, תעשו לייק, תגידו מילה טובה, וואלה, תאמינו לי, חבל לכם על הזמן. עצה של דימה. אתם לא מפחידים אף אחד, מה שמקבלים אתכם